יוחנן, מה אתה חושב שצריך לצלם? אני אמרתי לך, אנחנו צריכים ללכת לירקן ושהוא ידבר עלינו. אנחנו לא צריכים להגיד יותר מדי. הירקן מתחת לבית. הוא יודע לספר עלינו בדיוק מה שצריך. מי זה הירקן מתחת לבית? מה אתה חושב? מה אתה חושב? אני שואל אותך מה אתה חושב. זה מה שאני חושב, ולא להתחיל ללכת ולעשות, לבשל וזה. עזוב, מה שביום יום. הולכים לירקן, הוא יספר בדיוק, כל בוקר עוברים, הולכים, אתה בא, שלום, לוקח מלפפון, אני בא ואומר מה לקחת? הוא לקח מלפפון, אני מביא את הבצל. וואלה. זה נשמע כמו פרסומת של בזק. אתה מביא את המלפפון, הוא מביא את הבצל. מה הם אוכלים סלט? רק גולדסטאר. זה פרסומת סמויה, זה אסור. כחול לבן. תשמע, אני לא חושב שצריך לעשות עכשיו יותר מדי. הם ביקשו 30 שניות עלינו. 15 שניות תראו אותך, 15 שניות תראו אותי. אגב, בייזר. זהו. אף אחד לא יבדיל ביניהם. לא היה צריך יותר מזה. אמרנו דומים, שריריים, חכמים, גבוהים, לונדינים. איך אתה משחק מתקות? הם לא משחקים טוב. אני, אתה יודע, אסור להגיד על עצמך הרבה דברים טובים, אבל אני אחד השחקנים. רק צריך לקסור לאמצע של הגוף. אם לא, זה לא משחק. אתה בששבש. אני בששבש. אני כבר מלאכת מחשבת. אתה גם כך. תכלס אני אלוף בגוגויים. גוגויים הייתי הכי טוב. וואלה, היה לי קופסאות של נעליים. תן לי, מה אתה תספר? יש פה בעיות של אור. צריך שיהיה שמש. אתה מצלם מהשמש לצל. לא, הוא בתוך הצל, אין מה לעשות. אתה צריך להיות בשמש. אז מה, אתה בששבש? לא בששבש, בגוגויים. מה בגוגויים? אלוף הגוגויים. שאלת ירקן את כל המשמשים אחרים. היית עושה חורים? אוסף קופסאות נעליים. לא שומעים. קופסאות נעליים הייתי עושה. הייתי אלוף, באמת. ומה חוץ מהזה? מהגוגויים. גם בששבש הייתי בסדר. עכשיו, למה אתה בכלל במרוץ, תגיד לי? למה אני במרוץ? שאלה שעניתי עליה הרבה פעמים. אני חושב שאני רוצה לבוא ולקחת את המיליון. מתאים לי ככה. יאללה, ונראה לי אני אעשה הכי הרבה כסף בזמן הכי קצר שיכול להיות. נראה לי עסקה טובה. עסקה הכי טובה. הולך, מטייל, טס, מבלה, רץ, עושה ספורט, עושה ספונג'ה. אתה בספורט חזק. עושה ספורט, עושה ספורט. 3 פעמים בשבוע. לפעמים יותר. לפעמים יותר. ומה אוכל לארוחת ערב? טונה. טונה במים. אז אפשר קופסאות שימורים למרוץ. לא אכפת לי, אני אוכל גם לא כשר, אין לי בעיה. אוקיי. לא חייב מעניין איך יהיה בכל הארץ. כאילו בארץ אני סובל מחום, מעניין איך יהיה באיטליה. זה אם אני אזיע כמו שאני מזיע פה. מעניין אותי לדעת את הדברים האלה. לא, זה רק... כאילו אתה מגיע למקום, יום אחד אתה הולך לישון במקום אחד, הולכים למקום... בבוקר אתה מתעורר, אתה במקום אחר. אם אני אזיע גם שם כמו שאני מזיע פה. אבל מגיעים רק למקומות לחים, לתאילנד, הודו, לא מגיעים ל... גמר השנה היה בסינגפור, לא? סינגפור חם. סינגפור חם. מזיע חבל על הזמן. לא תיפול מהחבל. מזיע חבל על הזמן. ומה תעשה עם זה, עם החילזון, לאכול חילזון? חילזון, מה? עכשיו שזה נזלת, כשהייתי קטן הייתי אוכל נזלת. הכל זה אנלוגיה, אתה יכול להכל למצוא פתרון. לכל בעיה יש פתרון. אלברט איינשטיין אמר משהו על זה. אמר, ואם יש בעיה, יש פתרון. אם לא היה פתרון, לא הייתה בעיה. בסדר. זה מה שהוא אמר. הוא אמר עוד כמה דברים, אני לא עכשיו זוכר, אבל זה מה שהוא אמר שאני זוכר. ומה הוא אמר על זה? על היחסות? אבל
אמר שאם שני אחים באים במרוץ של המיליון, הם זוכים. אלברט איינשטיין. זה אמר אלברט איינשטיין. זה אלברט איינשטיין. זה מאיר איינשטיין אמר. אוי אוי אוי, דוב. טוב, בסדר. זהו, אנחנו כבר ב5 דקות.